פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת תצווה שנת תשע"ו, היא פרשה שבשנה פשוטה היא השבת שלפני הפורים. אבל היות ואנחנו נמצאים בשנה מעוברת, אז השבת הזאת היא לא שבת זכור, לא השבת שלפני פורים, ואפשר לדבר על פרשת השבוע, פרשת תצווה, ונעסוק היום בעזרת השם בנושא אחד. הנושא שנעסוק בו הוא מזבח הזהב, המזבח שנקרא מזבח הקטורת. לפני שנגיע למזבח הקטורת, נפתח את הפרשה בשני הפסוקים הראשונים. אומרת התורה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור להעלות נר תמיד, באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות, יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני השם, חוקת עולם לדורותם מעת בני ישראל. אלה שני הפסוקים הראשונים שעוסקת התורה בפרשה בעניין המנורה. בסוף הפרשה מקדישה התורה 10 פסוקים למזבח הזהב, מזבח שנקרא בשם מזבח הקטורת. ועשית מזבח מקטר קטורת, עצי שיטים תעשה אותו, אמה אורכו ואמה רוחבו, רבוע יהיה ו200 קומתו, ממנו קרנותיו. וכאן התורה מדברת בהרחבה 10 פסוקים בענייני מזבח הזהב, ואומרת התורה את שני הפסוקים שאנחנו רוצים להתעכב בהם. והקטיר עליו אהרון קטורת צמים בבוקר בבוקר, בהטיבו את הנרות יקטירנה, ובהעלות אהרון את הנרות בין הארבעים יקטירנה, קטורת תמיד לפני השם לדורותיכם. למי ששם לב, לא רק שהפרשה פותחת בעניין המנורה ומסיימת בעניין מזבח הקטורת, מזבח הזהב, למדנו מהפסוקים כאן בפרשה שעניין הקטרת הקטורת תלוי במנורה. הקטרת הקטורת של שחר היא בזמן הטבת הנרות, והדלקת המנורה בין הארבעים זה הזמן שמקטירים את הקטורת בפעם השנייה. פירוש הדבר שפעמיים ביום מקטירים קטורת, פעם אחת הקטרת הקטורת היא בזמן שמטיבים את הנרות, הפעם השנייה שמקטירים קטורת הוא בשעת הדלקת הנרות. וכל אחד שואל את עצמו, השאלה המתבקשת, למה הקטרת הקטורת תלויה במנורה? אז זה לא רק שהפרשה נפתחת בקטורת, נפתחת בנרות ומסתיימת בקטורת, אלא גם המנורה עצמה וההדלקה שלה תלויה בקטורת, והקטורת תלויה בנרות. וכל אחד שואל את עצמו, מה המשמעות של הדבר? למה התורה חיברה בין המנורה לבין הקטורת? מה יש כאן? אז כדי להבין את הדברים בסייעתא דשמיא, נתחיל ונעמוד לבאר את הדברים דבר דבור על אופניו, עד שנגיע להסבר עניין הקטורת ולהסבר עומק הדברים. ואני כבר אומר שבלי נדר אנחנו נמשיך לעסוק גם בענייני הקטורת גם בשבוע הבא, משום שעניין הקטורת הוא עניין רחב מאוד, ואם הייתי יודע שלאנשים יש כושר סיבולת, אז הייתי עוסק בענייני הקטורת במשך כל אדר ראשון, לדבר עליו 4-5 שיעורים, להקיף את הנושא של הקטורת מכל צדדיו. הוא נושא מאוד מאוד רחב, מאוד מאוד עמוק, אבל אנחנו לא יכולים, אנשים בדרך כלל אין להם
אפשרות לסבול כל כך הרבה חומר על נושא אחד, אז אם לא נספיק, אז לפחות עוד שיעור אחד, ונשאיר משהו בשנה הבאה, בעזרת השם, יבוא משיח, כבר יהיה כתורת אקטואלית, אז נסביר את הדברים ביתר הרחבה. השאלה הבאה שצריכה להישאל, היא שאלתו של הספר זרע ברך. ישנו קטע שמי שאומר קורבנות בכל בוקר, אומר אותו, קטע מדברי גמרא במסכת יומא בדף למד ג', אביי היה מסדר סדר המערכה משמע דגמרא ואליבא דאבא שאול. בתוך הדברים אומרת שם הגמרא, דישון מזבח הפנימי קודם להטבת חמש נרות, והטבת חמש נרות קודם לדם התמיד, ודם התמיד קודם להטבת שתי נרות, והטבת שתי נרות קודם לקטורת. שואל הספר זרע ברך, למה אי אפשר להטיב את הנרות בבת אחת? למה צריכים להטיב חמש נרות, ואחרי זה דם התמיד קודם להטבת שתי נרות? מה זה החלוקה של חמש נרות ולאחר מכן שתי נרות? שאלה נוספת שצריכה להישאל, התורה חילקה בין כלי המשכן לבין עבודות המשכן. פירוש הדבר, כלי המשכן מופיעים בתורה בפרשת תרומה תצווה. עבודות המשכן נמצאות בחומש ויקרא. עבודת הקורבנות, פרשת ויקרא, פרשת צו. עבודת השולחן והמנורה נמצאים בפרשת אמור. שם אומרת התורה בפרשת אמור, ולקחת סולת ואפית אותה 12 חלות, שני עשרונים יהיה החלה אחת, ושמת אותם שתיים מערכות, שש המערכת על השולחן הטהור. עבודת השולחן נמצאת בפרשת אמור. שם באותה פרשה כותבת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, צו את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור, להעלות נר תמיד. התורה מדברת על הכלים בחומש שמות, ועל העבודה בחומש תורת כהנים. זה צורת החלוקה. ישנו חריג אחד, ועוד אחד חריג במקצתו. המנורה, עשייתה, צורתה, מופיע בפרשת תרומה, קראנו בשבוע שעבר. בפרשת השבוע שלנו עוסקת התורה קצת בענייני המנורה. ואתה תצווה בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור, לעלות נר תמיד. אבל החריג המרכזי הוא הקטורת. הקטורת, התורה מדברת על מזבח הקטורת בפרשת תצווה, הפרשה שנקרא אותה בשבת הבאה עלינו לטובה. העבודה של הקטורת לא מופיע בחומש ויקרא. נקרא אותו בעזרת השם בשבת הבאה, פרשת כי תצא, שם התורה מתעסקת ועוסקת בהרחבה גדולה בעניין עבודת הקטורת. ועשית אותה קטורת רוקח, מעשה רוקח, ממולח טהור קודש, ושחקת ממנה הדק ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד. שם התורה מתעסקת בהרחבה גדולה בעניינים הקשורים לעבודת הקטורת. נשאלת השאלה, מדוע הקטורת נמצאת כולה כאן בפרחומה שמות, והתורה לא מחלקת את זה, כמו שאר הדברים, שעניין השולחן מופיע בפרשת תרומה, והעבודה מופיע בפרשת אמור. מה צורת החלוקה? שאלה נוספת שצריכה ביאור, השאלה של רבותינו האבן עזרא, הרמב"ן, הספורנו, דעת כנים מבעלי התוספות, להקת ראשונים, ששואלים שאלה מתבקשת, למה התורה השאירה את מזבח הזהב לפרשת תצווה? למה התורה לא כותבת את פרשת תצווה, שהתורה תכתוב אותו, את עניין הקטורת, שהתורה תכתוב אותו בפרשת תרומה יחד עם הכלים? הרי מזבח הזהב היה בתוך ההיכל, סמוך אליו יש לו את השולחן ואת המנורה. אז את השולחן ואת המנורה התורה מכניסה איפה? בפרשת תרומה,
מזבח הנחושת שנמצא מחוץ להיכל נמצא בפרשת תרומה, ואילו מזבח הזהב שהוא בתוך ההיכל נמצא בפרשת תצווה. למה התורה לא תכתוב את כל הכלים כולם בפרשת תרומה? למה התורה השאירה את מזבח הזהב, מזבח הקטורת, לסוף פרשת תצווה ואיתה התורה מסיימת? אלה שאלות של רבותינו הראשונים, האבן עזרא, הרמב"ן, רבנו עובדיה ספורנו ודעת זקנים מבעלי התוספות. אנחנו בעזרת השם נביא את הדברים אל הגמר, אבל קודם כל בוא נקרא את דברי מדרשי חז"ל. במדרשי חז"ל, במדרש תנחומה, בפרשת השבוע, דפים שלמים מקדיש התנחומה לעבודת הקטורת. מה זה הקטורת? מה זה החשיבות של קטורת? מה העניין של קטורת? דפים שלמים מקדיש לזה המדרש תנחומה. אני מקריא חלק מהמדרשים. מה עסקו של מזבח הקטורת? אומר המדרש, כיוון שעשו אותו מעשה, ביקש הקדוש ברוך הוא לחלותם. עם ישראל עשה את העגל, והקדוש ברוך הוא ביקש לחלות את בני ישראל. עמד משה וביקש עליהם רחמים, כמו שנאמר, ויחל משה את פני השם ונחבט בקרקע עד שנתרצה לו הקדוש ברוך הוא, שנאמר, וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. אמר משה, ריבונו של עולם, הרי כבר נתרצית, מי מודיע לבאי עולם שנתרצית לישראל? אמר לו הקדוש ברוך הוא, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ויהיו מקריבים לפניי קורבנות ואני אקבל מהם, את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים, שני תמידים אלו בכל יום. ואם תאמר, יש לפניי אכילה ושתייה, אני צריך אוכל, האוכל בשר אבירים ודם עתודים אשתה? אם הרב לא אומר לך, כי לי תבל ומלואה, כי לי כל חטאו יער, אלא מכל קורבנותיכם אינני רוצה אלא את הריח, וכאילו אכלתי ושתיתי, שנאמר, את קורבני לחמי לישי, ריח ניחוכי תשמרו להקריב לי במועדו. תדע לך, אומר המדרש, שמזבח העולה שהיה לקורבנות היה נתון בחוץ, ומזבח הקטורת שנתון לריח נתון בפנים. לפיכך נאמר למשה, ועשית קטורת ועשית מזבח מקטר קטורת. ממשיך המדרש ואומר, אמר רב יצחק בן אלעזר, תדע לך, שנעשה המשכן וכל כליו, ושחט את הקורבנות, והקריב והרב על המזבח, וסידר את השולחן ואת המנורה ואת הכל, ולא ירדה שכינה עד שהקריבו את הקטורת. מניין? דכתיב, פסוק בשיר השירים, אורי צפון ובואי תימן, הפיכי גני יזלו בסמיו. אומר העץ יוסף, אורי צפון זו העולה שנשחטת בצפון, ובואי תימן זה השלמים שנשחט בדרום, יזלו בסמיו זו הקטורת, יבוא דודי זה השכינה, ויאכל פרי מגדיו, אלו הקורבנות. אומר המדרש, היה משכן, היה כלים, היה הכל. מתי ירדה שכינה? שכינה ירדה בשעה שהקטירו את הקטורת. הדברים האלה מפורשים גם ברש"י, למי שרוצה קצת להעמיק בזה, מופיע ברש"י בפרשת שמיני. אומרת התורה בפרק ט' פסוק כ' ג', ויבוא משה ואהרון אל אוהל מועד. שואל רש"י, ולמה נכנסו? אומר רש"י, ומצאתי בתורת כהנים, למה נכנס משה עם אהרון ללמדו על מעשה הקטורת. הוא נכנס עם אהרון ביום השמיני ללמד אותו את הקטורת. מביא השפתי חכמים שם את דברי המזרחי, ומדוע לא לימד אותו בשבעת ימי המילואים? מה הוא חיכה ליום השמיני? שבעת ימי המילואים היה מלמד אותו קטורת. ויש לומר, אומר המזרחי, שבכל שבעת ימי המילואים נאסר על אהרון להיכנס לתוך המשכן. למה? דכתיב, ופתח אוהל מועד תשבו יומם ולילה. אז צריכים לשבת על הפתח, לא להיכנס פנימה. אומר המזרחי, ולהיות שהקטורת היא מהעבודות הפנימיות,
זה לא המזבח שנמצא, המזבח הנחושת בחוץ, זה בפנים, צריכים להיכנס. לא היה יכול ללמדו בשבעת ימי המילואים, משה רבינו לא יכל ללמד אותו, הוא צריך ללמדו ביום השמיני שכבר הוקם המשכן ואותרו כל העבודות הפנימיות והחיצוניות. ומפני שאין מחנכים את המזבח הזהב אלא בקטורת של בין הארבעים, כמו שנאמר בפרק התחלת, הקטורת שהקטירו בבוקר עדיין לא חנכו את מזבח הזהב, לכן נכנסו שניהם כדי שמשה ילמד אותו את עניין הקטורת. בלי קטורת השכינה לא יורדת. ממשיך המדרש ושואל, ומה מיוחד בקטורת שבלי זה השכינה לא יורדת? אומר הקדוש ברוך הוא, מכל הקורבנות שאתם מקריבים לפניי אין חביב עליי כקטורת. הדבר הכי חביב לפני הקדוש ברוך הוא זה קטורת. אנחנו מכירים את הדברים האלה גם מרשי בפרשת קורח. כותב רשי שמשה שכנע את 250 איש שיקחו מחתות וישים עליהם קטורת. מביא שם רשי, אמר להם משה רבינו, אין חביב לפני הקדוש ברוך הוא יותר מן הקטורת, זה הכי חביב עליו. אומר הקדוש ברוך הוא, אין חביב עליי כקטורת. למה? שכל הקורבנות כולם לצורכיהם של ישראל, כל הקורבנות כולם בשביל עם ישראל. כיצד? החטאת באה על חטא והאשם גם כן, והעולה באה על ערעור הלב, אבל הקטורת איננה באה אלא על שמחה, לא על חטא ולא על עוון ולא על אשם, אלא על שמחה. זהו שאמר שלמה המלך, שמן וקטורת ישמח לב. שמן וקטורת ישמח לב. שוב התחברנו. אתה יודע מה משמח את הקדוש ברוך הוא? את הקדוש ברוך הוא משמח שמן, שזה מנורה, וקטורת. אלה משמחים את הקדוש ברוך הוא. כל אחד שואל את עצמו, משמח את הקדוש ברוך הוא? מה יש בשמן וקטורת שמשמחים אותו? בא רבינו בחיי בתחילת פרשת תצווה, בפתיח של פרשת תצווה, וכותב, ידוע לכולם שבניית המשכן זו בעצם חזרה לבניית העולם מחדש. כביכול אחרי חטא העגל נחרב העולם והקדוש ברוך הוא הרים עולם חדש, זה המשכן. התבנית של המשכן היא כפיל לבריאת העולם. הדברים כתובים במפורש במדרשי חז"ל, בתנחומה, ברבה. בתנחומה זה נמצא בפרשת פקודי. אומר המדרש, אלה פקודי המשכן, זה שאמר הכתוב, השם אהבתי מעום ביתך. אומרים חז"ל, העולם שקול, המשכן שקול כנגד בריאת העולם. כיצד? בראשון כתיב, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, וכתיב נוטה שמיים כיריעה, ובמשכן כתיב ועשית יריעות עזים, בשני כתיב יהי רקיע, ואומר בהם הבדלה, היא מבדיל בין מים למים, במשכן כתיב והבדילה הפרוכת לכם, ובשלישי כתיב מים שנאמר יקבעו המים, במשכן כתיב ועשית כיור נחושת ונתת שם המים, אז זה כנגד היום השלישי, ברביעי ברא מאורות דכתיב יהי מאורות ברקיע השמיים, ובמשכן כתיב ועשית מנורת זהב. וככה הוא מביא רשימה שלמה כיצד המשכן מקביל לבריאת העולם. אומר רבנו בחיי, כתוב, אמר דוד המלך, יהי כבוד השם לעולם ישמח השם במעשיו. שברא הקדוש ברוך את העולם הוא היה מאוד מאושר, וירא אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. כמו שהקדוש ברוך הוא שמח בעת בריאת העולם, כך הוא שמח בעת בריאת המשכן. ממה הוא שמח? מהמנורה ומן הקטורת, שנאמר שמן וקטורת ישמח לב. השמחה שהייתה לקדוש ברוך הוא בבריאת העולם הייתה לו במשכן. ממה הוא שמח? משמן וקטורת. אנחנו רוצים להבין מה יש בשמן ובקטורת שמהם הקדוש ברוך הוא כל כך שמח. הרמב"ן ורבנו עובדיה ספורנו שואלים, למה נשאר מזבח הקטורת לסיום הפרשה, לסוף העבודה, אחרי שהתורה עוסקת בכלי המשכן, אחרי שהתורה עוסקת בבגדי הכהנים, בסוף עוסקת התורה בעניין שמן, עוסקת התורה בעניין מזבח הזהב. כותב הרמב"ן,
הנה מזבח הקטורת מן הכלים הפנימיים היה, והיה ראוי שיזכירנו עם השולחן והמנורה שהוא מונח עמהם. ולמה הוא הזכיר אותו בסוף? והטעם להזכירו כאן אחר המשכן וכל כלה והקורבנות, בעבור שאמר בתשלום הכל, שנגמר עבודת המשכן נאמר בתורה ונקדש בכבודי ושכנתי בתוך בני ישראל, אמר כי עוד התחייב להם שיעשו מזבח מקטר קטורת להקטיר לכבוד השם, וזהו רז שנמסר למוישה רבינו, שהקטורת עוצרת מגפה. הגמרא אומרת מסכת שבת שהיה משה רבינו במרום, השטן גילה לו את הסוד של הקטורת שעוצרת מגפה, כי הקטורת במידת הדין שנאמר ישימו קטורה באפיך. אומר הרמב"ן, דע לך, הקטורת באה לכבודו של הקדוש ברוך הוא, זה דבר שמכבד את הקדוש ברוך הוא. אותו דבר תמצאו בספורנו, ולא הוזכר זה המזבח עם שאר הכלים, כי לא הייתה הכוונה בו להשכין הכל יתברך בתוכנו, כמו שיש בשאר הכלים, כי אומרו ושכנתי בתוכם, אלא מה? אבל היה עניין זה המזבח לכבד את הכל יתברך, אחרי בואו לקבל ברצון עבודת עמו בקורבנות הבוקר והערב. ולכן הקטורת, מה תפקידה? לשחרר פניו במנחה קטורת על דרך עבו להשם כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לפניו. הקטורת באה לכבודו של הקדוש ברוך הוא, זה לא קורבן אשם, זה לא קורבן חטאת, הקטורת באה דבר אחד, לכבודו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. בא הספר צרור המור לרבי אברהם סבא ואומר יסוד נפלא, דע לך שלקטורת יש שלושה תפקידים. מה הם שלושת התפקידים שלו? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברו. איפה? אומר הספר צרור המור, הנה חתם מלאכת המשכן במזבח הקטורת, לפי שהוא כלי היותר נבחר זולת הארון, אחרי הארון הכלי הבכיר יותר הוא מזבח הקטורת, לפי שהוא מחפר ומעשיר ומשמח. מחפר הבאנו קודם, מה זה מעשיר? זו גמרא במסכת יומא, אומרת המשנה, הפייס השלישי בואו ואפיסו, היו עושים פייס מי מקטיר את הקטורת. אומרת הגמרא שם מיד אחרי זה, תנא מעולם לא שנה באדם, לא קרה שכהן יקטיר פעמיים קטורת, מיתמה אמר רב חנינה, מפני שמאשרת. התפקיד של הקטורת היא מביאה עושר. אומר הספר צרור המור, זהו שנאמר שמן וקטורת ישמח לב, ותחילת המחשבה סוף המעשה. אם אתה רואה שהסוף הוא הקטורת, סימן שבתחילה שהקדוש ברוך הוא ציווה לעשות משכן, המטרה הייתה עבור מזבח הקטורת. כי תכלית עשיית המשכן הוא לכפר על מעשה העגל, והתורה היא מכפרת, והקטורת עוצרת מגפה ומסלקת חרון אף מישראל. וכבר ידעת כי הלא הכל הולך אחר החיתום, אתה יודע שמה שחותמים זה העיקר, ולכן חתם כל דברי המשכן במזבח הקטורת. למה?
לפי שהוא מקשר את עיני המשכן, הוא מקשר העליונים והתחתונים, והתחתונים בעליונים, ולכן נקרא שמו קטורת, קטורת לשון קשר. איפה מצאנו? כתוב, ויקח אישה ושמה קטורה. אומרים חז"ל, למה קוראים לה קטורה? שקשרה את עצמה לאברהם אבינו. ובשעה שהמיילדת של תמר שמה על ידו שני, כתוב, ותקשור על ידו שני, אומר התרגום אונקלוס, וקטרת על ידי, זאת אומרת, קשר זה קטורת, לפי שהקטורת מקשרת כל הדברים ומחברם. אומר הצרור המור, וציווה להקטיר קטורת בוקר וערב, כדי לסלק מידת הדין של לילה ומידת הדין של בן הארבעים. הקטורת מסלקת את אחרון אף, מעין מה שאומר המדרש תנחומא פרשת פנחס. למה מקריבים תמיד פעמיים ביום? את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. אומרים חז"ל במדרש פנחס, צדק ילין בה. אומרים חז"ל, אין אדם לן בירושלים ובידו אבון. תמיד של שחר מחפר על אבונות של לילה, תמיד של בין הארבעים מחפר על אבונות של יום. אומר לנו הספר צרור המור, פעמיים ביום קטורת מסלק את חרון אף, של בוקר מסלק חרון אף של לילה, בין הארבעים מסלק חרון אף של יום. אלה הדברים שכותב צרור המור. ממילא אומר, תבין עד כמה חשוב לומר בכל יום את פרשת הקטורת בוקר וערב. בא משך חוכמה ואומר תירוץ נוסף מדוע מזבח הקטורת, מזבח הזהב, מופיע בסוף הפרשה. אומר הספר משך חוכמה, דע לך שאם אין שולחן אין לחם הפנים, אם אין מנורה אין הדלקת נרות, אבל אם אין מזבח הקטורת מקטירים קטורת. מזבח הקטורת לא מעכב את הקטרת הקטורת. איפה לומדים את זה? גמרא זבחים דף נ"ט, מזבח שנעקר מקטירים קטורת במקומו. אם קרה שנשבר השולחן אז אין לחם הפנים, נשבר מזבח הנחושת אין הקרבת קורבנות, אם אין מזבח הקטורת מקטירים קטורת. למה? משום שהחשיבות של הקטורת היא כל כך חשובה שאי אפשר לעבור על זה לסדר היום, כי אתה צריך לקשור את הכל ולעלות אותו למעלה. אז גם אם אין מזבח הקטורת מקטירים קטורת. בספר אוזניים לתורה הוא מסביר מבט נוסף מדוע מזבח הקטורת נמצא בפרשת תצווה. אומר הספר אוזניים לתורה, אין שני שולחנות ואין שתי מנורות ואין שתי ארונות הברית, אבל ישנם שני מזבחות, יש מזבח הנחושת, מזבח הזהב. אם הייתי כותב אותם אחד סמוך לשני, אתה יודע מה הייתה התוצאה? אנשים היו אומרים שמזבח הזהב הוא יותר חשוב. למה? כי הוא מזבח הזהב, כולו זהב. אומרת התורה, לא, מזבח הנחושת יותר חשוב. מזבח הזהב נמצא בסוף, כמו שאומר לנו המשך חוכמה. אם אין מזבח הזהב, מקטירים גם בלי מזבח. ולמה הוא נכתב מזבח הנחושת בפרשת תרומה ומזבח הזהב בפרשת תצווה? אומר הספר אוזניים לתורה, ללמד אותך ששואלה שאלה ששואל הרד"ק, למה בכלל קוראים לזה מזבח? מזבח פירוש הדבר מקום שזובחים עליו, על מזבח הזהב לא זובחים שום דבר. אז הרד"ק עונה תשובה, היות ופעם אחת בשנה שמים עליו מדם הכיפורים, כמו שהתורה מסיימת בפרשת השבוע, אז לכן הוא נקרא מזבח. אבל אומר האוזניים לתורה, לא, אתה יודע למה הוא נקרא מזבח? לומר לך, מתי מקטירים קטורת? אם מזבח הנחושת עבד והקריבו עליו קורבנות. מזבח הנחושת עליו מקריבים את הקורבנות. אם יש קורבנות אז יש קטורת כדי להעלות את הכל למעלה. אז אם היה מזבח אז יש מקטר קטורת, אם אין מזבח אז אין מקטר קטורת. זאת אומרת שהכל תלוי אם היה עבודה קודם במזבח הנחושת. אם היה במזבח הנחושת אז יש גם במזבח הזהב.
לכן התורה לא כתבה אותם אחד בסמיכות לשני, לומר לך שהחשוב יותר הוא מזבח הזהב עם מזבח הנחושת, כי אם אין לך מזבח הנחושת אין קורבנות, ואם אין מזבח הזהב יש קטורת. תירוץ נוסף, אומר דאס כני מבעלי התוספות, תירוץ נפלא. הוא שואל שאלה בפרשת שבוע שעבר. התורה מונה בתחילת פרשת תרומה את התרומות שנזקקים לתת למלאכת המשכן. למה? לבניין המשכן. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת, חלד וארגמן, תולעת שני. אלה התרומות שמהם בונים את המשכן. שואל הספר דאס כני מבעלי התוספות, מה התורה כותבת? שמן למאור בסמים לשמן המשחה ולקטורת הסמים. מה זה קשור לבניין המשכן? לא בונים משכן עם שמן, אין שם צירים שצריכים לשים בדלתות. אז מה זה שמן למאור? מה זה קשור שמן למאור? בסמים לשמן המשחה, זה לעבודה, זה לא לבניית המשכן. אומר הדס כלים מבעלי התוספות, לא, אם התורה כותבת את זה בתרומות בתחילת העבודה של המשכן, לא מדובר על עבודת היום יום, מדובר לבניית המשכן צריכים את זה. אומר הספר דאס כנים, למה? כי אם כן, הוא אומר, אם הכוונה הייתה לעבודה היום יומית שבמשכן, אז התורה הייתה מוסיפה חיטים ללחם הפנים, כבשים לתמידים ועצים למערכה. אם אתה מדבר על עבודה היום יומית, ישנם הרבה דברים שצריכים. על מה התורה מדברת? היא לא מדברת על העבודה היומיומית. היא מדברת על בניית המשכן. בניית המשכן, מה אתה צריך שמן למאור בסמים לשמן המשחה? אומר הספר הדס כני מבעלי התוספות. שמן המשחה צריכים אותו כדי למשוך ולקדש את כלי המשכן לפני העבודה. קטורת בשביל מה צריך? להאיר את הבית עוד לפני העבודה. אתה צריך להאיר את המקום, אתה צריך נרות. כבדו את השם באורים, אתה צריך לכבד את המקום. השמן המאור עוד לפני הכניסה, אתה צריך לכבד את המשכן. מה הדבר הנוסף? קטורת? הוא אומר דבר נוסף גם הקטורת. הקטורת היא מביאה ריח טוב, וכן דרך מלאכים שמבשמים להם את הבית קודם שיכנסו. אומר הספר דאס כלים בעלי התוספות, קטורת ושמן באים לכבודו של הקדוש ברוך הוא. למה? שכך מכבדים את הארמון של המלך, מדליקים לפניו אורות וגם מבשמים לו את הבית. יוצא שאתה מחבר את שני הדברים האלה, שמן וקטורת באים לכבודו של הקדוש ברוך הוא. בא הספר דברי ירמיהו. כן. שואל למה זה כן? מה השאלה? למה זה מתחיל מאשרי? ממש לא ככה. ממש לא ככה. מה המציאות? לא, כי כשאתה מגיע כבר אמרו את הקורבנות. אני לא יודע, בבית הכנסת של האשכנזים שלי מתחילים מהקורבנות. לא, לא, אשכנזי דווקא. נכון. אבל זה לא נכון. זה לא נכון. אני אקח אותך לבית הכנסת שלי ותראה את המציאות שונה. לא. בכל אופן, אני מביא לך דוגמה, בית הכנסת שלי מתחילים, כמו שתגיד לי, אצל ספרדים יש נפילת אפיים במנחה, ויש מקומות אצל אשכנזים שאין נפילת אפיים במנחה. אז יש לך כבר שתי שאלות, עד מה נשתנה, יהיה לך ארבע. לא, לא. אז כמה יש לך כבר? שלוש שאלות. נשאר לך עוד אחד עד פסח. נו, בעזרת השם. טוב, בכל אופן, אנחנו רוצים להסביר את הדברים. אומר הספר דברי ירמיהו, יש גמרא במסכת ברכות. אומרת הגמרא, אין מביאים את המוגמר אלא לאחר סעודה. אומר רש"י,
שהיו רגילים להביא לפניהם אחר האכילה אבקת רוכלים על האש במחתות לריח טוב, ומברכים עליו בורא עצי בשמים, והיו מביאים אותו לאחר הסעודה, לאחר ברכת המזון, לפי שאינו מצורכי הסעודה. מה זה מוגמר? מישהו אמר לי שאצל המרוקאים יש דבר שקוראים לו בקו. בחור? בחור, טוב. זה בחור. אז היו מעלים עשן ומברכים על זה בורא עצי בשמים. אז בקיצור, יש דבר כזה שנקרא מוגמר, כי איתו היו גומרים את הסעודה, מביאים על גחלים, שמים על זה פסמים, מברכים על זה עצי בשמים. מה זה? מה המטרה של זה? אומר הספר דברי ירמיהו, יסוד נפלא. כשבן אדם אוכל, ברוך השם, אכל 8 צלחות, אין לנשמה שום הנאה מהאוכל שהוא אכל. שום דבר לא. הגוף נהנה. מילא את הבטן שלו, מלא עד למעלה, אין לנשמה שום דבר מזה. דרך אגב, לגוף אין גם כן שום דבר מזה. הגוף, אחרי שהוא עובר את בית הבליעה, לא משנה לגוף מה יש בפנים. שום דבר לא. לא מעניין אותו אם זה חסה, גדר גמדי, בורקס, קרם שנית, שוורמה או קישויים ממולאים. אין לו שום נפקמינה. אתה צריך רק לתדלק אותו. מה יש בפנים לא מעניין אותו. את מי זה מעניין? יש כאן בבית הבליעה סנטימטר אחד, בלוטה אחת, אני לא יודע מה גודלה, שהיא בלוטת הטעם. לא זה משנה מה אתה מכניס. אבל אחרי שזה עבר את בית הבליעה, שום נפקמינה. המאיים לא מעניין אותה מה אכלת. גזר קטן או שוורמה גדולה. אותו דבר. אין לו שום נפקמינה. למה? כי הנעת הגוף הוא רק צריך שיהיה לו שקט במנוע. שהמנוע יעבוד, יהיה לו שקט. אתה אוכל 3 שעות, אין לנשמה שום דבר, חוץ מהברכות שברכת, אין לנשמה כלול. אז מה אנחנו עושים בסיום הסעודה? נותנים מתנה גם לנשמה. מביאים למוגמר, לוקחים בשמים ונותנים להריח, מברכים על זה עצי בשמים. והנשמה נהנית מהריח. מאיפה אנחנו יודעים שהנשמה נהנית מהריח? אומרת הגמרא במסכת ברכות פרק כיצד מברכים. מניין שמברכים על הריח? שנאמר כל הנשמה תהלליה. אומרת הגמרא, איזה דבר שהנשמה נהנית ממנו ולא הגוף? ואומר זה הריח. איפה זה כתוב? מראה מסכת ברכות דף נון זין ג' דברים משיבים דעתו של אדם, קול, מראה וריח. זה דברים רוחניים. מוצאי שבת, כשאנחנו נפרדים מהנשמה היתרה, אנחנו מריחים בשמים, בורא מיני בשמים, עצה בשמים, עצבה בשמים. כל אחד ואחד מברך את הברכות שלו. זה הנאה של הנשמה יתרה שעוזבת את האדם. אומר הספר דברי ירמיהו, בהגבלה אל המשכן, אל ארוחה של אדם, כמובן שאין דמיון, אבל בדמיון הרוחני שלו, מביאים לקדוש ברוך הוא כביכול לאכול, את קורבני לחמי לאישה ריח ניחוחי, הוא אוכל את האוכל, איך גומרים את הסעודה? במוגמר. מה זה המוגמר? זה הקטורת. הקטורת זה המוגמר שמסיים את הסעודה. עם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת, לפני שאנחנו מחברים את כל הקצוות. ישנו מדרש שנקרא מדרש תדשה. במדרש תדשה אומרים חז"ל, מנורה כנגד עולם הבא, שאין שם אלא אור שכינה. כולנו יודעים, אומרים חז"ל, צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. מה יש בעולם הבא? שכינה. המנורה כנגד השכינה. הנפש שבתוך הגוף כנגד מזבח הקטורת שבתוך המשכן. המזבח שנקרא מזבח הזהב מכוון כנגד נשמת האדם. מזבח הזהב נמשל בנפשו, ומזבח הנחושת נמשל בגופו. אומר המדרש תדשה, מזבח הנחושת הוא כנגד גוף האדם, מזבח הזהב כנגד נשמת האדם. כשם שהגוף אוכל, כך מזבח הנחושת אוכל.
וכשם שהנשמה איננה נהנית אלא מן הריח, כך לא נקרא במזבח הזהב אלא קטורת. אומר לנו מדרש צ'צ'ה, יש לך כאן חיבור, המנורה כנגד הנשמה והמזבח הזהב כנגד הנשמה. תבין למה קשרו את שניהם ביחד בהדלקה. אם נשים לב לחלוקה, יש לנו עוד שני כלים, האחד הוא שולחן ועליו לחם הפנים, והשני הוא מזבח הנחושת. אז מזבח הנחושת והשולחן הם שניהם כנגד הגוף, כי זה אוכל, כאן יש לחם, כאן יש בשר. במנורה ובמזבח הזהב אין אוכל, יש שמן וקטורת, זה נשמה. אז יש לך צורה חלוקה של שני כלים שנפרדים אחד מהשני, השולחן ומזבח הנחושת אוכל גוף האדם, והאור והנשמה זה המנורה ביחד עם מזבח הזהב. אומרים בעלי התוספות, ושניהם כנגד הנשמה, גם הנר הוא נשמה, שנאמר כי נר השם נשמת אדם. יוצא שמזבח הזהב זה נשמה ומנורה נשמה. אומר הכלי יקר, עכשיו תבין טוב מאוד, בשעה שאדם חוטא, חוטא גם הגוף והנשמה השתתפה איתו. הנשמה לא יכולה להגיד אני לא השתתפתי. הרי ידוע מה שהגמרא אומרת במסכת סנהדרין, שאחרי שאדם נפטר אומר הגוף, אתה רואה אני על הרצפה לא יכול לעשות כלום. אומרת הנשמה, אתה רואה אני למעלה לא עושה כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, הייתם ביחד, אז הוא מחבר אותם ביחד. אומר הכלי יקר, דע לך שהמזבח שנקרא מזבח הנחושת, שעליו מקריבים בהמות, עליו מקריבים קורבנות, למה? כי זה כנגד הנפש הבהמית של האדם, הנפש הבהמית של האדם צריכה כפרה, זה מזבח הנחושת. אבל ישנו חלק נוסף, מהו החלק הנוסף? הנשמה של האדם, הנשמה של האדם גם היא צריכה כפרה. במה מתכפרת הנשמה? בקטורת, כי הקטורת זה ריח. אומר הספר כלי יקר, לכן זה לא מתכפר במזבח הנחושת, רק במזבח הזהב. למה? כי הגוף של הבהמה לא יכולה לכפר על הנפש, כי רוח בני האדם עולה למעלה, ורוח הבהמה, אומר שלמה המלך בקהלת, יורדת למטה. ואיך תהיה נפש הבהמה הקלה והנפסדת תמורה לנשמת האדם הקיימת לנצח? על כן ציווה כל חי לעשות מזבח הקטורת המעלה עשן לריח ניחוח לשם, לכפר על רוח בני אדם העולה היא למעלה. טוב, אלה הדברים בקיצור שאומר הספר כלי יקר, מי שירצה יעיין בפנים. בא הספר שערי אורה ומוסיף עליו תוספת נפלאה על דברי הכלי יקר. הרמב״ם בהלכות בית הבחירה פרק בית הלכה בית כותב הרמב״ם, ומסורת ביד הכל שהמקום שבנה דוד ושלמה המזבח בגורן הרבנה יבוסי הוא המקום שבו עקד אברהם אבינו את יצחק בנו, הוא המקום שבנה נוח מזבח והקריב עליו קורבנות, הוא המקום שהקריבו בו קין והבל, הוא המקום שהקריב עליו אדם הראשון, ומשם נברא, כמו שאמרו חכמים, ממקום כפרתו נברא. פירוש הדבר, הראש של אדם הראשון מאיפה נברא? מהמקום שבו נמצא מזבח הנחושת. פירוש הדבר, הגוף של האדם שייך למזבח הנחושת, ולכן מקריבים על המזבח הזה בהמות כנגד גופו של האדם. אומר הספר שערי אורה, אבל הנשמה של האדם לא נבראה משם. מאיפה הנשמה נלקחה? היא חלק אלוקה ממעל. איך הקדוש ברוך הוא ברא את האדם? ויפח באפיו נשמת חיים, הוא נפח לו את זה בתוך האף. קטורת זה אף. איפה קטורת זה אף? שנאמר בפרשת וזאת הברכה, ישימו קטורה באפיך וחליל על מזבחיך. יוצא הוא אומר שמזבח הזהב הוא כנגד הבהמיות שבאדם. למה? כי משם נברא הגוף של האדם, זה מזבח הנחושת, משם נברא האדם, זה המקום. מזבח הזהב, משם נבראה הנשמה. אם הנשמה נבראה, לכן זה קשור לעניין הריח, כי האדם ויפח באפיו נשמת חיים, לכן ישימו קטורה באפיך וחליל על מזבחיך. לאחר הדברים האלה, רבותיי, אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת לשלב נוסף לפני שנתחיל לסגור את השיעור. ישנו ספר שנקרא בשם זרע ברך,
שמעתם את השם הזה יותר מפעם אחת בשיעורים פה. הספר זרע ברך מלפני 450 שנה בערך, תלמידו של המגלה עמוקות, ספר מאוד מאוד עמוק. בפרשת בהעלותך פותח הספר זרע ברך בשאלה שקשורה לפרשת השבוע שלנו. חז"ל שואלים שאלה, התורה כותבת את השולחן בפרשת תרומה, את העבודה בפרשת אמור. יותר מפעמיים התורה לא מתעסקת עם זה. התורה מדברת על הארון, והתורה מדברת שהקדוש ברוך הוא מדבר מבין שני הכרובים, ופעם אחת ביום הכיפורים נכנס הכהן הגדול עם הכף והמחתה לתוך קודש הקודשים. הכלי היחיד שהתורה מתעסקת בו ארבע פעמים, איזה כלי זה? המנורה. פרשת תרומה, פרשת תצווה, פרשת אמור ובעלותך. ארבע פעמים התורה חוזרת ועוסקת בענייני מנורה. מה זה? אומר המדרש במדבר הבא פרשת תצווה, אנו מוצאים בהרבה מקומות שציווה הקדוש ברוך הוא על הנרות ועל הקטן בשמן זית. פרשת תרומה, המנורה, ואתה תצווה בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. ונאמר בפרשת אמור, על המנורה הטהורה יערוך את הנרות. ופרשת בעלותך, בעלותך את הנרות. זה שאמר הכתוב, השם חפץ למען צדקו, ידיד תורה וידיר. רבותיי, מישהו מבין את תשובת המדרש? המדרש אומר, אתה יודע למה זה כתוב ארבע פעמים? כי הקדוש ברוך הוא רצה להגדיל את התורה. הוא רצה יגדיל תורה ויאדיר. אז הוא חזר על זה ארבע פעמים. אם אתה רוצה להגדיל את התורה ולהדיר אותה, אתה יכול לחזור שמונה פעמים על הארון, ועשר פעמים על השולחן, וארבע עשרה פעמים על... מה זה יגדיל תורה ויאדיר? איזה תשובה זאת? כל מי שלמד גמרא מסכת פסחים יודע שהגמרא שואלת למה התורה מעריכה בשמונה אותיות, למה כתוב בתורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה, תכתוב מן הבהמה טמאה. אומרת הגמרא, אתה יודע למה? כדי שלא לומר טמאה. הקדוש ברוך הוא לא רצה להוציא מפיו דבר מגונה על ההתחלה, אז הוא כתב מן הבהמה אשר איננה טהורה. רבותיי, כשהתורה חוזרת פעם אחר פעם, מה אמר אליעזר עבד אברהם? התורה לא כותבת השם חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. מה אומרים חז"ל? יפה שיחתם של עבדי אבות מתורתם של בנים. למה לא תכתוב להגדיל תורה ולהדירה? אז מה קרה במנורה פתאום יגדיל תורה ויאדיר? אומר הספר זרע ברך, בוא ונלמד יסוד. לא רק שהתורה כותבת ארבע פעמים את המנורה, כתוב במדרש בפרשת בעלותך, ארבע פעמים הרא הקדוש ברוך הוא למשה רבינו איך עושים את המנורה. ארבע פעמים. עד שמשה רבינו לא קלט, אמר לו, קח אתך זהב, זרוק לאש ויצא מנורה. ארבע פעמים. אומרת הגמרא, סדר משנה כיצד? אתה יודע איך מלמדים את המשנה? משה ירד מלמעלה, קרא לאהרון, לימד אותו. הגמר ללמד את אהרון, נכנסו בניו. לימד את אלעזר ואיתמר. אחרי שהם התיישבו, קראו לה 70 זקנים. לימדו גם אותם. ואחרי זה נכנסו כל ישראל ולימדו אותם. יוצא שמשה רבינו כמה פעמים חזר על זה? ארבע פעמים. פעם אחת לאהרון, פעם אחת לבניו, פעם אחת לזקנים, פעם אחת לעם ישראל. אומרים חז"ל, משה התיישב, אהרון נעמד. הוא לימד. אהרון התיישב, בניו נעמדו. למצא, אומרת הגמרא, ביד כל אחד ארבע פעמים. יוצא שהתורה כדי ללמד אותה המינימום ארבע פעמים. יש אומרים שזאת הסיבה שכל עמוד בתלמוד הבבלי יש ארבע שורות ראשונות ברש"י רחובות וארבע שורות בתוספות רחבות. לומר לך שמינימום לימוד של דף או עמוד או נקודה או פסוק
או תוספות או רשי, זה ארבע פעמים, זה המינימום. זה כדי להתחיל ללמוד. כמה זמן לוקח עד שזה מונח לך בכיס? 40. אומרת הגמרא, מי שלומד 40 פעם כמונח בכיסי, אבל מהכיס אפשר לקייס, מהכיס עוד אפשר לסחוב. אם אתה רוצה שאף אחד לא יסחוב לך את זה החוצה, 101, שנאמר אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים ל-100 פעמים ואחד. ארבע מינימום, 40 להיות בכיס, במוח 101 פעמים. כך אומרת הגמרא. מה רבנו? נו, זה היה עוד בשבוע שעבר, מה אתה נשארת באותו עניין? עברנו את זה כבר בשבוע שעבר רבנו. רבותיי, אומר הספר זרע ברך, וכתב הארי הקדוש, ואותו דבר בגאון מבינלה, פתח דבריך יאיר. אתה יודע מה אתה לומד מהמנורה? הקדוש ברוך הוא נתן הוראות לקשט את המנורה בפרחים, בכפתורים, בגביעים. מה זה? אומר הארי הקדוש, אומר הגאון מבינלה, בתורה יש, במנורה יש שבע קנים. בפסוק הראשון שבחומש בראשית יש לך שבע תיבות. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שבע. במנורה יש לך 11 כפתורים כנגד 11 תיבות בפסוק הראשון בפרשת שמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב איש וביתו באו 11. במנורה יש לך 9 פרחים כנגד הפסוק הראשון בחומש ויקרא, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד למור, 9. הגובה של המנורה זה 17 טפחים פלוס, כתוב 18, אבל זה לא 18 מלא, זה 17 פלוס, כנגד 17 פסוקים, 17 תיבות בפסוק הראשון חומש במדבר. במנורה 22 גביעים כנגד הפסוק הראשון בחומש דברים. פתח דבריך, הפתח של הדיבורים בכל חומש וחומש יאיר, נמצא בתוך המנורה. יוצא שהמנורה מסמלת את מה? את התורה. אז יש לך תורה שבכתב נמצאת בתוך הלוחות, ותורה שבעל פה נמצאת בתוך המנורה. המנורה צריכה להיות קטית. אדם צריך לקטוש את עצמו כדי ללמוד את התורה הזאת, כמו שאומרים חז"ל בפרשת נוח. יוצא שהמנורה מסמלת את התורה הקדושה. התורה הקדושה אי אפשר ללמוד אותה פחות מארבע פעמים, ולכן כשהתורה מסמלת, המנורה מסמלת את התורה הקדושה, חוזרת התורה על המנורה ארבע פעמים. פרשת תרומה, פרשת תצווה, פרשת אמור, פרשת בעלותך. למה ארבע? להגדיל תורה ולהאדיר. לא שהתורה תהיה גדולה, אלא שאתה תלמד את הדבר, כמו שהמנורה היא ארבע פעמים נכתבה, כל דבר בתורה צריך ללמוד ארבע פעמים כדי לדעת אותה. החידוש הגדול, אומר המדרש שמות רבה פרשה מם, אמר רב אחא, מן אלוקים אתה למד, מהקדוש ברוך הוא אתה לומד, שמה? שביקש לומר תורה לישראל, אמרה ארבע פעמים בינו לבין עצמו. הקדוש ברוך הוא לפני שלימד את משה רבינו חזר על כל דבר ארבע פעמים. הקדוש ברוך הוא שעליו נאמר כי אין שכחה לפני כיסא כבודך, הוא חוזר ארבע פעמים על כל דבר, שנאמר פסוק בספר איוב, אז ראה ויספרה, הכינה וגם חקרה, ואחר כך ויאמר לאדם. פירוש הדבר, תורה ארבע פעמים. התורה מה זה? המנורה. אם ככה אומר הספר זרע ברך, ושמעתי מפה קדוש מהרב הגדול מוהרר אברהם ז"ל, רם דקהילה קדושה בר, שלכן בשעה שמטיבים את המנורה מטיבים קודם חמש נרות ואחרי זה שתי נרות. למה? אם אתה אומר שהמנורה היא כנגד התורה הקדושה,
יש מחלוקת בגמרא במסכת שבת פרק כל כתבי, כמה חומשים יש לנו. אמנם בליל הסדר בעוד חודשיים נגיד חמישה, מי יודע, חמישה אני יודע, חמישה חומשי תורה, אבל הגמרא לא כולם מסכימים לדעה הזאת. יש דעה שאומרת שיש לנו שבעה חומשים, שנאמר חצבה עמודי השבעה. איפה זה נפסק? באי ונצוע אהרון עם החומש בפני עצמו. אז יש לנו שבעה חומשים, אז קודם כל מטיבים חמש נרות, ואחרי שמטיבים חמש נרות, אחרי זה מטיבים עוד שתי נרות, ביחד יש לך שבע. השבע האלה נותנים לך כנגד המן דאמר שזה שבעה חומשים, לכן החלוקה היא בשבע. אם אלה הדברים רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. אומר הספר זרע ברך, עכשיו תבין למה התורה אומרת לנו שבכל מקום שאתה מטפל בנרות אתה מקטיר קטורת. בטיבו את הנרות יקטירנה, פעם ראשונה כשהוא מטיב את הנרות, והפעם השנייה שהוא מדליק את הנרות אז הוא מקטיר. שאלנו מה נקודת החיבור, מה החיבור ביניהם? שמן וקטורת ישמח לב. אומר הספר זרע ברך, פשוט מאוד, שמן זה המנורה וקטורת זה מזבח הזהב, הם מחוברים ביחד. למה מחוברים ביחד? משום שמצאתי ברש"י, אומר, בשם רבי משה הדרשן בפרשת נשא, שקטורת היא גימטריה תרי"ג. איך קטורת גימטריה תרי"ג? קטורת לבד זה 709, אז איך הגעת לקטורת גימטריה תרי"ג? ובלבד שתחליף את הקוף בדלת. מה הקשר להחליף את הקוף בדלת? אומר רש"י, יש מושג של עד בש גר דק, אז דלת וקוף מתחברים ביחד. אם תחליף את הקוף בדלת אז יהיה לך תרי"ג. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. התורה זה המנורה, המצוות זה הקטורת. באים חז"ל ואומרים לנו, אתה יודע למה מתחברים שניהם ביחד? למה מקטירים את הקטורת ביחד עם המנורה? מסיבה אחת פשוטה, כי המנורה זה תורה והקטורת זה מצוות, ואין לך אדם שלומד תורה בלי קיום מצוות. מה תועלת ללמוד תורה בלי מצוות? ומה תועלת לקיים מצוות אם אתה לא לומד תורה ואתה יודע איך מקיימים את המצוות? אז הם חייבים להיות צמודים אחד לשני. אומרים לנו חז"ל, דע לך, מה שהתורה התכוונה, שבשעה שאתה מטיב את הנרות אתה מקטיר את הקטורת, ובשעה שאתה מדליק את הנרות אתה מקטיר את הקטורת, כי הפעם המנורה שמסמלת תורה לא יכולה ללכת בלי מצוות. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. הקטורת היא מצוות. מצוות נקראים בשם ריח. מאיפה אנחנו יודעים שמצוות נקראים בשם ריח? מאיפה אתם מכירים את זה? מדרש שמופיע בפרשת אמור. אומרים חז"ל, ולקחתם לכם פרי עץ הדר, כפות מרים וענף עשבות וערבי נחל. אומרים חז"ל, אתרוג כנגד מי? כנגד אדם שיש בו גם תורה וגם מצוות. לולב שיש בו רק טעם ואין בו ריח, כנגד מי? כנגד מי שיש בו תורה ואין בו מצוות. הדס שיש בו ריח הוא כנגד מי שיש לו מצוות ואין לו תורה. ערבה שאין לה לא ריח ולא טעם, כנגד מי? כנגד מי שאין בו לא תורה ולא מצוות. אלה הדברים. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. יוצא שהמצוות נקראות בשם ריח. אם המצוות נקראות בשם ריח, רבותיי, רק עוד גמרא אחת. הגמרא במסכת שבת, דף ל"ב עמוד ב', רבי שמעון בר יוחאי ישב במערה, יצא פעם אחת, כל דבר שנתן בו עיניו נשרף, נכנס בחזרה לעוד שנה, יצא בחזרה, מה הוא רואה? ערב שבת, זקן אחד רץ, מה יש לו ביד? שתי חבילות הדסים. סליחה, שואל אותו רשב"י, מה זה, בשביל מה אתה סוחב שתי חבילות הדסים? אמר לו, לכבוד שבת. לכבוד שבת בסדר, אבל למה שתיים? אז אם זה היה בדורנו, אמרו לו, היה מבצע אחד פלוס אחד. אבל לא, שואל אותו, למה שתיים? התשובה פשוטה, שתיים, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. אמר רשב"י לרבי אלעזר ברבי שמעון, תראה כמה המצוות חביבות עליהם.
המצוות חביבות עליהם, איפה זה בא לידי ביטוי? בהדס. מה זה הדס? ריח. אם הדס זה ריח, אז הדס זה שמירת המצוות. תראה כמה המצוות חביבות עליהם. אם ככה אומר לנו הספר זרע ברך, תבין למה תמיד מנורה הולכת עם קטורת ביחד. כי המנורה זה תורה והקטורת זה מצוות. המצוות והתורה צריכים להיות מחוברים שניהם ביחד. אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא נוכל לסכם את הדברים ולהכין את הרקע לשיעור הבא. אנחנו נמצאים בחודש אדר. חודש אדר, לכאורה ישאלו אותי מה הקשר לקטורת. התשובה פשוטה מאוד, שמן וקטורת, ישמח לב, משנכנס אדר, מה מביא שמחה? המנורה זה כנגד חנוכה. חנוכה, מנורה, כולם מבינים. מה כנגד פורים? כנגד פורים יש לנו את הקטורת. הקטורת כנגד פורים. כל אחד ישאל למה קטורת כנגד פורים? כי כתוב שמן וקטורת, ישמח לב. ואמר מי שנכנס אדר מבין בשמחה, אז הקטורת מביאה שמחה. מה קטורת שייכת לפורים? התשובה פשוטה, כתוב בספרי הקבלה, לא שאני יודע להסביר לכם, אולי עד שבוע הבא אני יודע להסביר לכם. הראש של האדם מכוון כנגד חודשי השנה. איפה הראש? נו, אז בשביל זה צריכים ללמוד קבלה. איפה כנגד מה העיניים? אתם יודעים שיש חודשים שנקראים חודשי העיניים, אתם מכירים מושג כזה? איזה חודשים זה כנגד העיניים? תמוז אב. טוב, אז תמוז אב זה חודשי העיניים. נו, בסדר גמור. איזה חודשי האוזניים, יודעים? טוב, בקיצור, אז יש עבודה. אני רוצה רק להגיד לכם מה שאנחנו, כמובן זה קבלה, אין לנו מושגים. אני רק אומר מה כתוב בקבלה, ואת זה אני אנסה לפענח. החותם הוא כנגד חודש אדר. נו, מה החותם קשור לחודש אדר? א' כל, כי יש בו שני חורים. אז יש לך גם אדר ראשון וגם אדר שני. נו, זה רק מילתא דבדיחותא. הקטורת מכוונת כנגד חודש אדר, כי הקטורת מה תפקידה? ריח. ישימו קטורה באפיך. אז קטורת מכוונת כנגד האף. אז אם הקטורת היא כנגד האף, אז חודש אדר מכוון כנגד האף. איך חודש אדר נכנס עם האף? התשובה לכך היא פשוטה. כי הקדוש ברוך הוא שלח לנו שני גואלים לגאול אותנו מהגלות של אחשוורוש והמן. האחד קוראים לו מרדכי, ולשני קוראים אסתר. מרדכי נקרא בשבוע הבא, ואתה קח לך בסמים ראש מורדור. אומרת הגמרא מסכת חולין קלט, מרדכי מן התורה מנין, שנאמר מורדור מתרגמינן מרדכיה. זאת אומרת בסמים ראש הראשון, מי זה? מרדכי. אז אם מרדכי זה הנחיר הראשון שלו, אבל יש עוד אחד, זה אסתר. אסתר זה לא השם שלה. איך השם שלה? הדסה. הדסה זה הדסים. אז מה זה הדסים? זה גם כן ריח. זאת אומרת ששני הגואלים של ימי הפורים מתחברים למה? אל הקטורת, אל הריחות. רבותיי, אומרים חז"ל, לא הבאתי את המדרש איתי, ארבעה פתחו באף ונעלמו מן העולם. מי הם ארבעה? חז"ל אומרים במדרש. אחד מהם הנחש. מה אמר הנחש? אז הנחש אחד. השני שר המשקים, לא? אף אני בחלומי. איפה הוא נמצא? על העץ. השלישי? עוד לפני המן. מי עוד? שר האופים, כן. מי עוד? יש לנו דתן ואבירם, לא? אף כי תסתרר עלינו. יש עוד אף אחד. המן אמר, אף לא הביאה אסתר אל המשתה אשר עשת. ללמד אותך שלא צריך לדחוף את האף בכל מקום. זאת אומרת שחודש אדר מכוון כנגד האף. חודש אב מכוון כנגד החותם, כדי ללמד אותך את היסוד הנפלא הזה שאדר הוא כנגד קטורת.
אם הדר הוא כנגד קטורת, זה בא ללמד אותך את המשמעות של החודש הזה שמכוון כנגד החותם. כי כל החודש הזה הוא כנגד הקטורת, כל החודש הזה הוא כנגד הריח. עד כאן הדברים נפלאים. אם ככה, יש לנו כאן פשט נפלא שאומר אמר הדחיה, ונראה את זה אולי בשבוע הבא. אין לך פרק בתהילים שאתה מסיים אותו בכפל. הפרק היחידי שמסתיים בכפל, מה הוא? כל הנשמה תהלל יא הללויה, כל הנשמה תהלל יא הללויה. מה למדנו מזה? אומרת הגמרא במסכת ברכות, מניין שמברכים על הריח, שנאמר כל הנשמה תהלל יא הללויה. אז למה חוזרים על זה פעמיים? כי זה מכוון כנגד שני עדרים, עדר ראשון ועדר שני. כל הנשמה תהלל יא הללויה, כל הנשמה תהלל יא הללויה, שני הדרים. אם אלה פני הדברים, הייתי רוצה לעבור לנושא אחר, ואת ההמשך של מה שאמרנו עד עכשיו בענייני הריח, נמשיך איתו בעזרת השם בשבוע הבא. אני רוצה רק לומר דבר שקשור לשבוע הזה. חודש אדר הוא כנגד הריח. אבל צריך לדעת שהקטורת הזאת, כשמשתמשים בה לא נכון, היא מושכת חרון אף. כשרוצים להשתיק חרון אף, אז לוחים את הקטורת. זה הסוד שהשטן לימד את משה רבינו. כהקטורת ותעבור בין המתים ותעצר המגפה. לקטורת יש דברים מאוד חיוביים, אבל הקטורת שמשתמשים בה לא נכון היא מסוכנת מאוד. החודש הזה, חודש אדר ראשון, נפתח באסון נורא לעם ישראל. רבותיי, שישה אנשים כיבדו את חייהם השבוע. שישה אנשים, מתוכם ארבעה אנשים שלא זכו להקים בית, בחורי ישראל, לא זכו להתחתן. מתוכם אישה אחת צעירה שהתחתנה ועדיין לא זכה לזרע של קיימה. אם אתה מסכם את חמשת ההרוגים ביחד, אין לך 110 שנים. כל החמש ביחד. החמש האלה ביחד, מתי נפטרו? בתחילת חודש אדר, שחזל אומרים כשם שממעטים בשמחה מי שנכנס אף, כך מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. איפה מרבים בשמחה? איך מרבים בשמחה? אחרי הקדוש ברוך הוא באי מידת הדין של חרון אף, במקום שהחודש הזה כנגד דקטורת שעוצר את חרון אף, בחודש הזה שהוא כנגד החותם והביא עלינו חרון אף. מה פשר דבר? הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. לקדוש ברוך הוא יש שפה משלו. היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. אין לך בית בעם ישראל שלא נרעש. עוד שאנחנו פה לפני חצי שעה נהרג עוד יהודי בדקירה של מחבל, ילד בן 14. לפני שבועיים מתו שישה ילדים מוות בהריסה בתוך שבוע, כולם בציבור החרדי. הקדוש ברוך הוא לוקח תינוקות של בית רבן. חז"ל בגמרא במסכת עירובין אומרת הגמרא, הדודאים נתנו ריח, אלו בחורי ישראל שלא טעמו טעם חטא, להם קוראים ריח. זה גמרא במסכת ברכות גם כן. בחודש של הריח לקח הקדוש ברוך הוא בחורי ישראל שלא טעמו טעם חטא. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אני לא יודע, אין לי מושג. אני רק יכול להגיד מה שכתוב ותו לא מידי. היום הסתיימו ימי השובבים. היום היה אחרון לשובבים. שובבים אף פעם לא נכנס לחודש אדר. שובבים נגמר במשפוטים. משפוטים זה שבס מבורכים חודש אדר. לא מכניסים ימי שובבים לאדר.
באדר שני, כשיש שני אדרים, נכנס שני שבתות בתוך חודש עד פורים קטן. גומרים את זה לפני פורים קטן, כי פורים קטן זה 30 יום לפני פורים גדול. רבותיי, עד החודש הבא, נגיד פעם האחרונה, הוא לכפרת פשע. חודש העיבור מגיע לכפרת פשע. זה לא בשביל לדבר בציבור מה כפרת פשע קשור לחודש העיבור. אבל דבר אחד אני כן יכול לומר. כתוב בספרים הקדושים, כשם שאלול הוא הכנה לראש השונה, ככה עוד אור הוא הכנה לניסן. פירוש, מחלוקת רבי יהושע ורבי אליעזר, מתי נברא העולם? האם העולם נברא בעת תשרי? העולם נברא בניסן. למאן דאמר שהעולם נברא בתשרי, מתי תחילת בריאת העולם? בכ"ה באלול. למאן דאמר שהעולם נברא בניסן, תחילת בריאת העולם? בכ"ה באדר. רבותיי, אם סופרים 40 יום קודם יצירת הוולד, 40 קודם יצירת הוולד, אז מתי ה-40 יום שלפני חפי בחודש אדר? בט"ו בשבט. אם אתה מונה 40 יום מחפי בחודש אלול, מט"ו באב. אז ט"ו באב וט"ו בשבט זה 40 יום שקודם יצירת הוולד, או של חפי באדר או של חפי באלול. רבותיי, ימי חודש אלול הם ההכנה לאבוידס השם של ראש השונה בעירה. ימי חודש אדר הם ימי ההכנה באבוידס השם בשמחה. אבל בשנה מעוברת זה משתנה. בשנה מעוברת ניתן לנו חודש העיבור, החודש הזה הוא חודש העיבור. למה החודש הזה הוא חודש העיבור? כי פורים יהיה בחודש הבא. עכשיו יהיה רק פורים קטן. החודש האדר הנורמלי, הנורמטיבי שכל שנה, הוא בחודש הבא. התוספת היא עכשיו. רבותיי, החודש הזה ניתן לנו לכפרת פשע. החודש הזה ניתן לנו למראה כוונות. זה לא חודש רגיל. זה חודש שהוא כנגד החותם. זה חודש שהוא כנגד כל הנשמה, תהלליה, הללויה פעמיים. כל הנשמה פעם אחת זה אדר ראשון, וכל הנשמה זה פעם שנייה כנגד אדר שני. אבל יש כאן מסר נורא. אומרים ספרי החסידות, פסוק שמופיע בשעה שיעקב עומדים לפניו השבטים ומתחננים לפניו שייתן להם את בנימין, כי הם רוצים להביא אוכל הביתה. מי זה החודש הזה? חודש אדר כנגד מי הוא? כנגד יוסף. למה כנגד יוסף? משום שזה החודש היחיד שמזלו בזוג, למרות שאתה לא צריך את זה. מזל סרטן, מזל דלי, מזל בתולה, מזל שור, מזל תלה. אין בתולות, אין שברים, אין סרטנים, כל אחד אחד. למה אין מזל דגים? דג! למה דגים? אומרים המפרשים בספר יצירה, כי חודש אדר הוא כנגד יוסף. מה יוסף לא שאלת בעין הבישה? אף בדגים אין עין הבישה. חודש אדר פעמים הוא אחד ופעמים הוא שניים, לכן מזלו דגים. אז אם זה חודש אחד כנגד יוסף, אם זה שניים, זה מנשה ואפרים. החודש הזה שייך ליוסף. עומדים האחים משכנעים את יעקב, תן לנו ללכת. אומר, אין דבר כזה, אתם יודעים. ואם חס וחלילה יקרה לו אסון, היום ונורא. ראובן מציע, לא מוכן. עומד יהודה ואומר, תן לי אותו. אומר יהודה פסוק, כאילו להתמאמנו, כי אתה שבנו, זה פעמיים. אומר יהודה, אם היית תן לנו ללכת, כבר היינו חוזרים פעמיים. תן לנו!
אומרים המפרשים, הפסוק הזה מדבר על חודש הזה שאנחנו נמצאים בו. כי לולי, אותיות לולי, אותיות אלול. כי לולי אותיות אלול, לאנשים שהתמהמהו בחודש אלול לעשות תשובה, ניתן להם צ'אנס נוסף. מתי? באדר ראשון. כי לולי התמהמנו, אתה שבנו, זה הזמן לחזור בתשובה. מתי? כשזה החודש ה-12 בגימטריה זה. מהו החודש ה-12? חודש אדר, ככה נאמר במגילת אסתר. החודש ה-12 הוא חודש אדר. כי לולי התמהמנו, כי אתה שבנו, זה פעמיים. כשהחודש ה-12 הוא פעמיים, החודש ה-12 הוא שני חודשים, אז מה התוצאה? זה הזמן שניתן לנו לשוב בתשובה. החודש הזה הוא חודש של תשובה. אם זה חודש של תשובה, הקדוש ברוך הוא פתח את החודש הזה במכה כזאת שאין בית של ישראל שלא חטף רעדה. אדם יוצא מהבית, נוסע לפגוש נערה, אולי להקים איתה את הבית שלו, ולא חוזר הביתה. בחורים חוזרים לישיבה, חוזרים מהישיבה, חוזרים אל הישיבה, ולא מגיעים לשום מקום. נוסעת מורה לחתונה של חברתה, נוסעת בחורה שבועיים לפני חתונה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מדבר, אני לא יודע להגיד לכם מה הכוונה, אבל ליבי אומר לי שאתה מתבונן בדבר הזה, וחז"ל אומרים בחורי ישראל נקראו ריח. אתם יודעים בכמה בתים בישראל יש בנים ובנות תקועים בלי שידוכים? יש לכם מושג? בחור בן 27 ועוד בחור בן 26 צלצלה אל האמא השבוע, יש לה שתי בנות בת 30 ובת 34 עומדות בבית, הטלפון לא מצלצל, הן כבר פסה, כי אין להם מספיק כסף לתת דירות, אין להם מספיק כסף לשלם את כל מה שדורשים. בחורי ישראל נשארים בלי שידוכים, בחורות נשארות בבית. למי זה אכפת? למי זה משנה? למי זה כואב לו? מי פעם בחיים שלו נעמד להגיד פרק תהילים על מעוקב שידור במשפחה זו, על מעוקבת שידור במשפחה זו? למה שלא יכאב לנו? בחורי ישראל שנאמר עליהם הדודאים נתנו ריח, בחורי ישראל שלא חטאו, מה הם רוצים? מה רוצות בנות ישראל? להקים משכן לקדוש ברוך הוא, שהמשכן יהיה מנוירו ביחד עם קטורת, טוירו עם הסימטויבים ביחד. לא אני יודע מה לומר לכם, מה להתחזק, אבל יודע צדיק נפש בהמתו, לא צריך להגיד לאף אחד, כל אחד יודע במה הוא צריך להתחזק. מי בהתחזקות בתורה, מי בהתחזקות בשמירת הלכה, מי בצניעות, מי בשמירת הלשון, כל אחד יודע. מזכנו הקדוש ברוך הוא נתעורר, וכל אחד ואחד יתפוס חיזוק. נזכה בקרוב ממש, שעוד החודש הזה נזכה לראות במניין הבית השלישי במהרה בימינו אמן.